השבת פרשת משפטים, פרשת שקלים. אנחנו כבר מתקרבים לפורים, לחודש אדר. בעצם היסוד המרכזי שיש לנו זה העבודה על השמחה והריחוק מפני העצבות. אלה הם שני היסודות שאיתם אנחנו מגיעים לחג פורים. השמחה בא מתוך הזדהות פנימית עם התוכן. לא על ידי ריגושים חיצוניים, אלא על ידי זה שאדם מרגיש שהעיסוק המרכזי בחיים שלו זה עיסוק שמתאים לו, שמחיה אותו, שמדבר אליו. דהיינו, כאשר אדם מקיים מצוות ולומד תורה ועושה חסד, מתוך אמונה, מתוך ידיעה שזה הדבר המרכזי שמניע אותו, יש לו טוב לבב. טוב לבב זו שלווה, זה הרמוניה, זה תחושה שיש דרך והוא שייך אליה. ואם הוא מתאמץ עוד טיפה, הוא גם מגיע לשמחה. השמחה פורצת מבפנים. אי אפשר לצוות על האדם, לשמוח, כאשר אין לו חיבור למיות שלו. זה תהיה שמחה חיצונית, זה תהיה רק התבדחות, מצד איזו בדיחה טובה או משהו, אבל כשאנחנו מדברים על עבודת השם מתוך שמחה, אנחנו מתכוונים ליכולת הזאת של האדם לחבר בין התחושות הפנימיות לבין העשייה החיצונית. שלא יהיה מצוות כמצוות אנשים מלומדה, אלא מתוך מעיין פנימי של קרבת אלוקים. זה על ידי ניגונים, על ידי שירים, על ידי ריקודים, על ידי לימודי אמונה שמעוררים את הנפש לרצון לקרבת השם, זה בסוף יוצר את השמחה האמיתית שעליה אנחנו מדברים, ואז גם בפורים השתייה מוציאה מהאדם את הגעגועים הללו, את העדינות הזאת, את התחושה הברורה שריבונו של עולם מוביל אותנו. זה פורים. פורים כפורים, פשוט הדרך היא לא על ידי צום, אלא על ידי הכנה של לימוד ופנימיות, ואז לשחרר מתוך שמחה של מצווה. זה לא מסובך, אבל צריך להתכונן לפורים. אחרת התוצאות של פורים זה סתם השתוללות, או שאדם באמת לא מצליח להתחבר, מסתכל על החג הזה קצת מבחוץ. אז זה עבודה, כמו שאר העבודות. אני רוצה לקשר את זה גם לפרשת משפטים. פרשת משפטים מחדשת שגם משפט שנתפס כדבר של צדק, של סברה, של היגיון, של פתרון אנושי לשאלות של צדק, אומרת התורה, ונקרב בעל הבית אל האלוהים. עד האלוהים יבוא דבר שניהם. אלוהים לא טהור ונשיא בעמך. אלוהים לא תקן נשיא בעמך לא טהור. הביטוי אלוהים, שמתייחס בפסוקים שציטטתי, לדיינים, זה נובע מתוך הדבר הזה, שהתפיסה שלנו, שהמשפט, הוא משפט דתי. משפט דתי. מה זה אומר משפט דתי? זה אומר שההופעה של ריבונו של עולם במציאות היא גם בפתרון של סכסוכים בבין אדם לחברו. שבתחום הזה היה נראה, כמו שאמרתי קודם, שיות והעיקרון הוא צדק ויושר, אז אפשר להגיע על זה גם שלא על ידי הדרכה אלוקית. כמו שגם הגמרא אומרת, סברה למה לקרא, המוציא מחברו עליו הראיה, לא צריך פסוק בשביל זה, מי בעל דברים ייגש אליהם. אומרת הגמרא בבא קמא, לא, זה סברה. מן דכאיב לכאב, מי שכואב לו הכאב, אז אילי באסיה ילך לרופא. זאת אומרת, יש בוודאי סברות בדיני ממונות, בריא ושם עליו בריא עדיף, הולכים אחר הרוב, לא הולכים אחר הרוב, אחרי אומדנות, יש פה מערכת שלמה של
היגיון, נקרא לו אנושי אפילו. אין אדם פורע תוך זמנו, אין אדם מעיז פנה בפני בעל חובו. כל הציטוטים הללו הם בנויים על סברה. מיגו, מה לי לשקר, הפה שעשר הפה שיתיר. אף על פי כן אומרת התורה, הבסיס למשפט זה אלוהים ניצב בעלת אל. אומרת המשפט בעם ישראל, הוא יונק